בגלגל הצלה, הילדים עם בעיות בחגורת כתפיים מקבלים תשומת לב ייחודית. אני נפגשת עם ילדים רבים שיש להם קושי בכתיבה, ובעיקר קושי בקשב וריכוז. הפעילות במים היא שילוב של פתרון טיפולי והנאה רבה לילדים. חיזוק השרירים והיכולת להתרכז במטרה מספק את החלק הטיפולי תחת המעטפת של לימודי שחייה. את הביטחון העצמי רוכש הילד תוך כדי התהליך ומשתמש בו בכיתה, בחברה ובמשפחה. הגעתי מארצות הברית עם 3 ילדים קטנים. הגדולה שלי טל בת 5, כיום מאובחנת עם PDD-NOS, קל. הגעתי בארצות הברית לארץ בשביל לטפל בילדה. טיפול במים הוא אחד מהטיפולים הכי אפקטיביים ומהירים בצורה שזה בא לידי ביטוי עם הילד, כי נותן להם הרגשה של ווין, זאת אומרת אני מצליח.